Κατάτς. Δικάλες αλλός, να κάνω βιθνίμ. Μαλά είναι τα Ιουγκοσλάβια της Μονή Μουστάι, Βασάτα Λιζαέρ. Αγώ έρθει, απερά αλάβ, σελ Γκρέμοβιτς μισπάρ 9, 5 σνιώτα σιού. 85-82. 5 שניות, אולי גורליות, מבחינתה של מכבי תל אביב. למכבי תל אביב אסור לאבד את הכדור הזה. מכניס את הכדור שחקן גבוה, קן ברלו. שולח קדימה, עשים, ומכבי תל אביב מנצחת. התוצאה, 87-82. מכבי תל אביב בגמר. מכבי תל אביב מנצחת את פרטיזן בלגרד פעם שנייה בתוך השבועיים האחרונים ועושה את זה גדול. איזה ניצחון יפה כאן בגר. הרבה גיבורים יש למכבי תל אביב במשחק הזה הערב, אבל גדול נקדם אולי העיז בתמונה הצנוע מוטי ארואסי 10 נקודות. איזה משחק נפלא. ווילי סימס עשה עבודה נפלאה הערב בריכוז וגם בקליעות, 18 נקודות של ווילי סימס. ומעל כולם נמצא קווי מגי עם 34 נקודות. ובסך הכל 87 למכבי תל אביב, 82 לפרטיזן בלגרד. רל קליין יכול להניף את הידיים בתנועה הידועה. קליין שהביא את מכבי תל אביב לבלגרד כדי לזכות שם בגביע הראשון של מכבי תל אביב, שולח את אלופת יוגוסלביה הביתה. הוא מביא את מכבי תל אביב, למרות הכל, לאחר דרך כל כך קשה, למשחק הגמר על גביע אירופה. וגם זה הישג עצום.